בסדר, בוקר טוב. סוף הפרשה, פרשה, הפרשייה האחרונה, מפורסמת, פרק ט"ו, פסוק ל"ז. ויאמר ה' אל משה לאמור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף לתלחלת, ועליכם לציצית. וריתם אותו, שחתם את כל מצוות ה' ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, ואתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים והפכתם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. ונתחיל מכתבת על מבני. פתאום תורה מחדשת מצווה, ציצית. עבורנו מצווה יקרה, חשובה, פעמיים ביום, מזכירים את הפרשה, נפגשים איתה כל היום, כל הזמן, אבל מצד סדר התורה, מניין היא צונחת מצווה ציצית, מופיעה פתאום. אם אנחנו מציצים טיפה אחורה, אז יש לנו לפני כן פרשת המקושש. סיפור, יהודי, חילל שבת, עשו לו כך וכך, לא שייך. לפני כן יש דין עובד עבודה זרה, כן, כתוב לפני כן. לפני כן עושה עבירה בשוגג, חז"ל פרשו בדרך אחרת, לפני כן חלה, ראשית הריסותיכם, חלה תרים ותרומה. לפני כן בעריכות, פרשת המרגלים והמעפילים. מה המקומה של פרשת ציצית כאן? על הציוויים על חלה, על חלה פרש רש"י, חז"ל, שבא לנחם את בני ישראל, הבינו שנגזר עליהם 40 שנה שלא יבואו לארץ, בכל אופן הקדוש ברוך הוא רוצה אתכם בארץ, אוהב אתכם וכו'. לפרשיות האחרות גם יש לפרש, אבל בכל מקרה ציצית היא מצווה, היא לא פרשה של עבודה במקדש, פשוט מצווה. מה פתאום מצווה, כאילו, שכל יהודי צריך לקיים אותה, למה זה קשור? למה לא בפרשת קדושים, או בפרשת אמור, או אולי בספר שמות, פרשת משפטים? מה זה עושה פה פתאום? מה יש לנו מיד אחר כך? עד אחר כך יש סיפור קורח ועדתו. סיפור קורח ועדתו הוא פרשה גדולה, שהיא חלק מהכרוניקה, כרונולוגיה של התורה. פרשת המרגלים היא פרשה גדולה, שהיא חלק מהכרוניקה של התורה. באמצע יש כמה עניינים שהערתי עליהם עכשיו, אבל פרשת ציצית יחידה מיוחדת בזה שהיא בעצם מצווה, פשוט מצווה, שמוטלת על כל יחיד ויחיד בישראל, שפתאום נמצאת כאן באמצע ספר במדבר. מה מקומה כאן? טוב, זה במבט על, מה היא עושה כאן? שתיים, מה כתוב? בואו נראה מה כתוב. אבל פי שאנחנו קוראים את זה כל יום, אבל זה תמיד הזדמנות, גם מה שאנחנו יודעים בעל פה, ישר והפוך, להבין באמת מה כתוב. דבר בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף לתלתחלת, והיה לכם לציצית. מה עם מרכיבי הציצית? זה מפורש בפסוק. מרכיב אחד זה עשיית הציצית על כנף הבגד, צריך להבין את המשמעות במקומות שונים שבהם נזכר עניין ציץ או ויקחני בציציות ראשי או בציצית ראשי אצל יחזקאל, פרק ח' נאמר. מן המקומות האלה אנחנו לומדים שציצית זה שאריות או היוצא, כן, מתוך הדבר עצמו, למשל ציצית הראש, עם שערות הראש, או קצה של שערות הראש, וכן על זו הדרך. או יש לנו ציץ במקדש, דבר עליו גם כן עוד מעט. כן, זה משהו שמציץ, מגיח, כן, מתוך הדבר. ואם כך, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, משמעו שמתוך הבגד צריך להיות, צריכה להיות איזו שארית שיוצאת, שמשתלשלת ממנו, שרוצאת ממנו כמו ציצית הראש. אבל היא בדי אמת, בפשוטו של מקרא, לא לגמרי ברור, לא לגמרי ברור, האם כשכתוב ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, האם הכוונה שצריך להניח משהו על הבגד, כדרך מה שאנחנו עושים, כשאנחנו מניחים משהו על הבגד, לוקחים פתילים שאנחנו קוראים להם ציציות, שמים אותם על הבגד, או שאולי הקריאה המקורית, הפשוטה, אני לא אומר מה בטוח, כי יש
איך לשתי פנים, תכף נברר את זה, היא שבבגד עצמו צריך בקצה לעשות מעין ציצית. כלומר, הבגד, חומר הבגד, צריך לצאת ציצית. מה המשמעות ההבדל? דבר תכף. אחר כך ברור שעל ציצית הבגד, כלומר, הדבר שמשתלשל מן הבגד, כתוב ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחלת. פתיל התחלת איננו חלק מן הבגד, אלא הוא מונח על הציצית. ועד התורה אומרת, והיה לכם לציצית. מה זה והיה לכם לציצית? הרי לפני כן כתוב, ועשו להם ציצית על גבי גן לדורותם. מה זה עכשיו והיה לכם לציצית? משמע, עיקר פירושו, שהקומבינציה הזאת של ציצית הכנף, שזה משהו שמשתלשל מן הבגד, אחת משתי הדרכים, או מונח עליו, או ממש יוצא ממנו, נגזר ממנו, ופתיל התחלת שניתן עליו, ביחד נקראים ציצית, והיה לכם לציצית. אבל זה דבר אחד, שיש לו שם, יש לו הגדרה, שמעתה הוא נקרא ציצית. אבל הדבר הזה כתיב, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם, ולא תטורו וכו' וכו'. כלומר, באיזשהו אופן שנראה מסתורי כשקוראים את הפסוקים, אבל כאן התורה אומרת דברים מאוד מאוד מפורשים. על ידי עשיית הציצית על הבגד, המורכבת מציצית הבגד עצמו, ומטיל התחלת, כאשר תראו אותו, תזכרו את כל מצוות השם ולא תקור אחרי לרחים ואחרי נשם אשר אתם זונים אחריהם. בהקשר אחר, אם אני יודע, אומר את זה איזה רב, אדמור, אני יודע, או מקובל ספרדי, אז אם אומרים סגולה, סגולה שזה עוזר. אבל כיוון שהדברים כתובים לפנינו בתורה, והאמת שגם בסגולות יש עניינים, כמובן, זה לא כל סתם, אבל שם זה יכול להיות יותר רמזים, דברים רחוקים. דברים שכתובים בפשוטו של מקרא, צריך להבין אותם איכשהו באופן פשוט. כיצד על ידי זה שאדם עושה ציצית על בגדו, מניח עליה פתיל תחלת, כאשר הוא מתבונן בו, וראיתם אותו בציצית, בא, כן, בתורה לשון זכר, אז הוזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זאת אלה דברים גדולים, הרבה משמעות, כן, התורה מבטיחה לנו, הקדוש ברוך הוא מבטיח כאן, על ידי משה רבנו, לכל יהודי ויהודי, שאם תעשה ציצית, נתנה לך בגד, נתנה להפתיל תחלת. בסוף עצמו? זה לא אומרים, שזה לא מהפיר, אבל עיקר הדין, כן? ציצית. נתנה לך עוד מיקרופונים. אז תזכור את כל מצוות השם, עשה אותם. לא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זאת אומרת, זה משהו שהוא קשור בציצית, שהציצית מאפשרת, שהציצית מזמינה אליו, שבאיזשהו אופן הציצית כוללת, מרמזת ומבטאת את כל מצוות השם, ויש להבין, תוך פשוטו של מקרא, מה שכתוב כאן, איך הדבר הזה מתרחש על ידי עשיית הציצית על הבגד. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי ויתן בלשון אלוהיכם. זאת תכלית המצוות. תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. כאילו הציצית באיזשהו אופן מזכירה וכוללת את כל מצוות השם כולם. והפסוק האחרון מוכיח, שהוא פסוק סיום וחתימה כללי מאוד, אני השם אלוהיכם אשר רוצה את אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, מן הפסוקים שאנחנו מוצאים אותם בכל מקום שבו יש או פתיחה או חתימה גדולה מאוד, למשל בתחילת פרשת וערה, כן, אני השם, הוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים, הצלתי אתכם מעבודתם, או בתחילת עשרת הדיברות, אני השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, או בסיום מצוות השבת בעשרת הדיברות, בספר דברים, וזכרת כי עבדי תבארת מצרים, והיבדך השם אלוקיך משם, על כן צריך השם אלוקיך לעשות את יום השבת. כלומר, אזכור בעל אופי כללי כזה שהשם אומר, מתגלה במלוא שמו ובהיותו, כן, כאילו התיאור העיקרי שלו, מוציא את ישראל למצרים, נמצא במקומות גדולים ומצמתים מרכזיות מאוד בתורה, אני השם אלוקיכם אשר רוציתי אתכם להיות מצרים, להיות לכם לאלוקים, אני השם אלוקיכם, וזו חתימת מצוות ציצית. כולכם יודעים שהסיבה שאנחנו אומרים את מצוות ציצית כל יום היא הפסוק הזה, כן, שבו נזכר את יציאת מצרים, אבל יש לשאול על חז"ל, כמובן, כיוון שהזכרתי עכשיו בעל פה, ויש עוד כמה שלא הזכרתי, עוד פסוקים שבהם נזכרת יציאת מצרים, והרבה פרשיות מפורשות, מדוע בחרו חכמים מכל המקומות שבהם נזכרת יציאת מצרים, לקיים את מצוות זכירת יציאת מצרים פעם ביום ופעם בלילה, כפי שדרשה בן זומא ומפורסם מהגדה של פסח, מצרת ברכות, סוף פרק ראשון, למה הם ציוו לקיים את המצווה דווקא על ידי מצווה ציצית, על ידי פרשת ציצית? אפשר להזכיר הרבה פסוקים של יציאת מצרים, לא של על חז"ל, לא של הפשוטו של מקרא, אבל גם אותה צריך להבין. אם כן, אחרי כל זה, אז מה יכול להיות המבוא שלנו למצווה זו? איך להבין, א', את ה... נקרא לזה, נגיד, העיצוב שלה, כלומר, מה באמת קורה כאן על הבגד
עם הפתיל, כאילו מה הסיפור. אחר כך, המשמעות שלה, כלומר, איך היא הולכת מעבר לעצמה, והופכת להיות מצווה שמאפשרת ליהודי לזכור את כל מצוות השם מצד אחד, זה החיוב, כן, הצד החיובי של זה, הצד הפוזיטיבי, מצד שני, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. איך היא מקבלת משמעות כזאת, ובסופו של דבר מתקשרת, כפי שאמרנו, ליציאת מצרים. זה אתגר שלפנינו. מה לא נעשה עכשיו? לא נלך לספר דברים, שם מצוות ציצית נזכרת עוד פעם בפרשת כי תצא, בסגנון אחר לגמרי. לא תלבש שעטנז, צמר ופשתים יחדיו, גדילים תעשה לך, על ארבע כנפות כסותך אשר תחסה בה. לשם לא נלך. אז תזכרו שכל מה שנגיד היום, צריך ללמוד אותו גם בהקשר של אותה פרשה בספר דברים, כפי ששמעתם את הלשון, ודאי מכירים, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תחסה בה, וגם ההקשר לכלאיים שם בפרשה, לא תלבש שעטנז, מוכיחים שיש שם סיפור אחר, זה לא אותה לשון. לא נזכרת שם המילה ציצית, אלא במקום ציצית גדילים, לא נזכר שם פתיל תכלת, בכלל, כאן לא נזכר הקישור לכלאיים, זאת אומרת, יש סיבה טובה לחשוב שמצווה ציצית שם מתוארת במובן אחר, אבל על זה לא נדבר. בסדר, אנחנו נתמקד היום בפרשה כאן, בהקשר שלה כאן. אז בואו נתחיל באחיזה ולבסס את הפרשה בתוך הכתובים. דברים שחלקם כבר נאמרו, בחלקם לא נאמרו, אבל נניח את כל הדברים. לגבי האחיזה של הפרשה פה, כאילו מה היא עושה כאן? הרבה פעמים אנחנו מוצאים שפרשה מונחת באיזשהו מקום במובן רחב יותר מאשר הקישור לפרשה שלפני או פרשה שאחרי. אבל כאן יש לנו בכל אופן כמה ידיות אחיזה, כן, שבהם אפשר, מהם אפשר להתחיל להבין את מיקומה של הפרשה, ואז אולי גם מתוך כך לגשת אל משמעותה. אנחנו בספר במדבר, זה ברור. איפה אנחנו נמצאים בספר במדבר? מה המיקום? אנחנו נמצאים, אפשר לומר, בשלהי דשלהי הסיפורים שמספרים את תולדות הדור הראשון של יוצאי מצרים. בעצם סיפור קורח הוא הסיפור האחרון שבין הסיפורים האלה, ואחר כך מגיעה השתיקה הארוכה של התורה, שהיא בסך הכל רווח שבין פרשה לפרשה מבחינת התורה. אבל כשאנחנו מגיעים לפרשת חוקת, בסוף פרשת קורח, אנחנו כבר 38 שנה אחר כך. פרשת חוקת היא כבר הדור השני, כבר הכניסה לארץ ישראל, כיבוש עבר הירדן של הדור השני שאחרי 38 שנה. זאת אומרת, מבחינת המיקום שלנו בתורה, אנחנו נמצאים בשלהי דשלהי, ממש בסוף, בקצה, של תיאור מסעות הדור הראשון, אחרי הגזרה שנגזרה על 40 שנה, ורגע לפני המרד של קורח ועדתו, שהוא בעצם הסיפור האחרון והחותם. זה, נגיד, המיקום הכללי. כפי שלמדנו, גם את זה נגיד באופן כללי, עכשיו כרגע, עוד מרגע נראה זה יותר בעריכות, כפי שלמדנו באופן כללי בספר במדבר, גם דיברנו על זה כאן בשיעור, וגם הרשר לא דיבר על זה באחת השיחות בשבוע שבע, בשבת שעברה זה השבועות, או? לא, שבת שבועות, כן, שבת שאחרי שבוע, שאחד הדברים שמאפיינים את המצוות של ספר במדבר, הקשר שם זה נאמר בהקשר של פרשת נשא, זה שבספר המדבר אנחנו יוצאים מהתחום המצומצם של הקדושה, של המשכן, של המקדש, אל המרחב האזרחי של מחנה, של מחנה ישראל, של עם ישראל, שלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב, וכל תמה לנפש, עיסוק שלנו בתומעה, גם קשור לזה, כלומר, הבנייה של התומעה קשורה לזה שיש מחנה, גם נזיר, גם מצוות סוטה, שעסקינן בה הרבה, קשורה למרחב הזה שבו מצד אחד אנחנו נמצאים בעולם, במרחב האזרחי, מצד שני יש מרכז של קודש, מחנה שכינה, והדברים קורים בין מרכז של הקודש לבין החול, כל ארגון המחנה, הדגלים, המסעות והמצוות שקשורות בזה, הלוויים, הכל קשור לזה שכל מה שקורה כאן קשור לבנייה של עם ישראל, של מחנה ישראל, של החברה הישראלית והסדר הפנימי שלה, סדר חניה, סדר מסע, וגם גדרי וגבולות, טומאה וטהרה, קודש וחול, באופן כללי, זה מה שספר במדבר עושה בהתחלה, כארגון של מחנה ישראל לקראת התנועה, לקראת המסע ולקראת כניסת עם ישראל לארץ ישראל, אבל לא רק במובן ההיסטורי, גם במובן המטה-היסטורי, במובן הרחב יותר, זאת איך מחנה ישראל בנוי. המושגים מחנה שכינה, מחנה לוויה ומחנה ישראל, הם לא מושגים של מדבר בלבד, אלא הם יפכו אחר כך להיות מושגים גם בירושלים, כן? זאת אומרת, בין החומות, בתוך העזרה, אחר כך בין החומות, כך מחוץ לירושלים, שזה מחנה ישראל וכו' וכו'. זאת אומרת, זה ההקשר הכללי של ספר במדבר.
כפי שגם זה כבר הזכרנו, מצוותיו של ספר במדבר באופן כללי, דברים שנאמרים בספר במדבר, צריך לחפש את המשמעות שלהם בתוך ההקשר הרחב הזה, היינו, של הופעת השם, כן, ורצונו לא רק בתוך המרחב הסגור של הקודש או מנחי הקדושה, אלא הקשר הרחב של מחנה ושל עם ישראל, של חברה בישראל באופן כללי יותר, כלומר אותם דברים שנוספו בספר במדבר. לא רבים כאלה יש, רוב המצוות באמת ספר ויקרא, ספר שמות, ואחר כך ספר דברים. אבל אותם שנמצאים, הם נמצאים בתוך ההיבט הזה. זה לא עוזר לי להבין כרגע את מצוות ציצית, עוד מנסה לראות איך להגיע לזה, אבל קודם כל נניח את זה בתוך ההקשר הרחב. עכשיו, אם אני מצמצם יותר, כלומר מסתכל בתוך הפרשה או בין לבין, אז כבר נזכר בדברי קדמונים ראשונים, שיש מונח מפתח אחד שנזכר בפרשת ציצית, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שהוא מונח מפתח, מילת מפתח, מילה מנחה בכל החלק הראשון של הפרשה. זאת אומרת, פרשה שאנחנו קוראים לה פרשת המרגלים, אבל בעצם נקראים מרגלים רק בספר דברים. לא נקראים מרגלים בספר במדבר, כאן בפרשה, אלא נקראים תרים. וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען. שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. והמילה לתור, מן התרים, יהושע בן נון וכלב בן יפונה, מן התרים את הארץ קראו בגדיהם, מספר בגדיהם. במספר הימים אשר תרתם את הארץ 40 יום, וכן הרבה פעמים. כלומר, המונח המרכזי שמתאר את מעשי המרגלים הוא לתור. ואם כך, הופעתו של המונח הזה בסוף הפרשה, ודאי אומרת דורשני, ודאי קשורה למשהו. זאת אומרת, פרשת ציצית מדברת על לא לתור. כיוון שהלתור את הארץ בתחילת הפרשה התברר כעבירה, כחטא נורא, כישלון נורא, שגרם לעם ישראל אסון נורא, כן, 40 יום וכל הדור הראשון שלו, 40 שנה, כל הדור הראשון שלו נכנס לארץ, הרי שבאיזשהו מובן ההידוד של המונח הזה בסוף הפרשה, פרשת ציצית, ולא תטור, הוא מתכתב עם התרים של ההתחלה, אומר, מצווה ציצית יש בה איזה מעין תיקון, ריפוי, אפשר להגיד תרופה שלפני מכה, ומשהו כזה לכל הפעמים הבאות, שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם כאילו במשתמע, כמו שקרה לכם ולמנהיגי ישראל לפני זמן קצר. חטא המרגלים, כן, שנמצא כאיזה יסוד מרכזי בתורה של לתור אחרי, כן, ועל התור הזה הביא למקום שהביא, לאסון הנורא שהביא, לתוצאה הקשה, אז בציצית יש מעין תיקון לזה. זה מצד אחד, שוב, המונח הוא מונח מאוד משכנע, זה לא מונח נפוץ בתורה, כן, על הטור הזה, כן? נשים לזה לב. אחר כך, יש עוד הקשר שהוא מאוד משמעותי לפרשת קורח. עכשיו, כולם יודעים שרש"י מביא וחז"ל, אולי שקורח התעסק בפרשת ציצית, אמר, תלית שכולה תכלת, האם חייבת או פתורה, כן? המאמר הזה מוכר, אבל זה ברמה של אגדה, כן? פשוטו של מקרא, קורח לא דיבר על תלית שכולה תכלת, אלא ביקש כהונה, כמו שמשה רבנו אומר, וביקשתם גם כהונה, כי כל העדה כולם קדושים. ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם. איך זה קשור לציצית, כן? ומה ראו חז"ל שאמרו שקורח בא ואמר, תלית שכולה תכלת. זה שהם קישרו ציצית לקורח, זה סמיכות העניינים, דורשינן סמוכים, כן? בסדר. אבל תלית שכולה תכלת. מאיפה זה בא להם? מאיפה בא להם הרעיון הזה? אז זה מקשר אותנו ליסוד שני, כאן, שממנו נוכל להרחיב את המבט גם על השאלות הנוספות. כן, שאלת הזיקה האפשרית, לקורח. מה כתוב בפרשת ציצית? כתוב, ונתנו על ציצית הגנב פתיל תכלת, אחר כך כתוב, וראיתם אותו וזכרתם, זיכרון, לראות ולזכור, ולתת פתיל תכלת על הבגד. מעין זה, פסוקים מאוד מאוד דומים, יש לנו בפרשת תצווה, שם נזכר שבגדי כהן גדול, זה צריך להיות פרק כ"ח, אני חושב, בשמות. כן, פרק כ"ח, פסוק למד וב, ועשית ציץ זהב טהור, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ופיתחת עליו פיתוחי חותם קודש לאדוני. איפה יש לנו בפרשת ציצית פסוק דומה? ויתם קדושים לאלוהיכם. ושמת אותו על פתיל תכלת, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה על מצח אהרון, ונשא אהרון, כן, וכולי, את אבון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל,
היה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. הולך אהרון הכהן עם הציץ על מצחו, ואף על פי שהמילה לא אמורה, אבל היא אמורה לפני כן כמה פעמים, למשל בפסוק כ"ט, לזיכרון להם לפני השם. כן, זה הביטוי שנזכר כאן. וכן, בפסוק י"ב, שתי אבנים על כתפות האפוד, לפני השם על שתי כתפיו לזיכרון. הוא הולך עם הציץ שמונח על פתיל תכלת, שכתוב עליו קודש להשם תמיד, ועל ידי כך לרצון לפני השם, שימת הציץ על המצח היא לזיכרון תמיד, זיכרון שלו וזיכרון של הקדוש ברוך הוא שמתבונן בו. כלומר, אפשר, המונח זיכרון כאן צריך להתרגם בעברית מודרנית למודעות תמידית. כן, לא לשכוח, להיות מודע כל הזמן. כן, זה התיאור. עכשיו, כיוון שיש ציץ וציצית, כיוון שיש פתיל תכלת ופתיל תכלת, כיוון שיש קדושה וקדושה, וכיוון שיש הנחה על המצח לזיכרון, וכאן כתוב לזיכרון, אז ברור שיש קשר. מצד שני, זה לא אותו דבר בדיוק. נכון? הרי זה על המצח, זה על הבגד. זה כתוב עליו קודש להשם, זה לא כתוב עליו קודש להשם, אלא רק ויתם קדושים ללוריכם על ידי זה, זה לא ממש אותו דבר. אצל בציצית העיקר הוא עיצוב של הבגד. אצל כהן גדול, זה כלי מיוחד, שמוצב במיוחד לצורך זה, וכמובן יש לו גם יכולת לחפר, כמו שהתורה אומרת, הוא מחפר על אבון הקודשים אשר הקריבו בני ישראל בכלל. אז יש כאן דומה ויש כאן שונה. מה יכולה להיות המשמעות של זה? מה כנראה המשמעות של זה? הזיקה היא כל כך חדה וברורה, של ציץ ופתיל תכלת, ציצית ופתיל תכלת, שברור שיש הזיקה. אבל מה קורה? מה שקורה קשור למה שאמרנו קודם, המעבר בספר שמות ויקרא לספר במדבר. הציץ שייך לעולם של הקדושה, לעולם של מקדש. בעולם של מקדש כהן גדול, שהוא שיא הקדושה, שם על מצחו, המקום הכי גבוה באדם, כן, ראשו של האדם, מוחו, נשמתו וכולי, על מצחו, בגד או איתור, כתר, כן, שכתוב עליו קודש להשם, קודש להוויה, ככה רבי אלעזר בן עזריה אומר שהוא ראה ברומי, כן, מצא את הציץ שכתוב עליו קודש להשם, שתי שורות, שורה אחת, זה מחלוקת, כן, שם הגמרא, כתוב עליו קודש להשם, הוא הולך במודעות תמידית, שהוא חושב על הקודש ברוך הוא כל רגע ורגע, הוא חושב על הוויה, כן, הוא חושב על שם הוויה כל הזמן, וזו קדושתו של כהן גדול שמייצג את צי הקדושה, של להיות בקדושה כל הזמן. וזה על המצח ועל הראש. מה קורה בספר במדבר? בספר במדבר, קדושה מתפשטת, וגם הזיכרון מתפשט, המודעות המתמדת מתפשטת, היא מתרחבת. מה המשמעות של ההתרחבות? א', שהיא חלה על כל אדם מישראל, לא ציץ ופתיל תכלת על ראשו של כהן גדול, אלא ציצית ופתיל תכלת על בגדו של כל אדם מישראל. זה מובן אחד של הרחבה. מובן השני, כיוון שאנחנו לא נמצאים במקדש, והאדם לא יכול להיות להחזיק מודעות תמידית, כל הזמן לחשוב להשם, כן? כל הזמן להשם, אנחנו רוצים נורא אולי, שזה ככה יהיה, אבל ברור שאדם עוסק בהרבה עניינים אחרים, אז הוא לא שם על הראש, זה גם לא מתאים, כן? אדם לא הולך עם כתר, כן? כל הזמן, אבל הבגד, שהוא הייצוג של האדם כל הזמן, צריך להיות עם סימנים שמבטאים את הקודש להשם, את הויתם קדושים ללוחם, בדיוק כמו כהן גדול. כלומר, המשך הבגד, זה לא עוד דבר, זה לא כתר שמונח, כן? אבל הבגד של היהודי, הבגד היהודי, כן, יהיה עם ציצית ועם פתיל תכלת שמייצגים את הקודש. כיצד הדבר הזה קורה? הציצית היא כמו הציץ, כלומר, שהוא כאילו מונח על הראש, שהוא קצה האדם, כן? הקצה הגבוה שלו. והציצית של הבגד, אפשר להגיד, היא קצה הגוף, היא קצה ההתפשטות של האדם. יש הגוף של האדם, יש הבגד, יש קצה ההתפשטות שלו. אין זה הקצה של הבגד, כן? הקצה של הבגד. אז שמה יהיה הסימן, הפתיל תכלת. כפי שדיברנו כמה פעמים, ובזה אני לא ארחיב עכשיו, דברי חז"ל למסכת מנחות ידועים ובנויים על פשוטו של מקרא. בכל מקום שבו אנחנו מוצאים צבע תכלת או פתיל תכלת עליו מלמעלה, סימן ש... האדם, או אותו חפץ, או אותו דבר, מקשר את האדם לשמיים, לאינסוף. צבע התחלת הוא הייצוג של האינסופי. השמיים, כן, זה כן, התחלת האינסופית, ויש לזה גם סיבות אופטיות, כן, ופיזיקליות, לא רק, זה לא רק עובדה שזה כך, והתחלת, הופעת התחלת במציאות, היא ציון של זה שהאדם עכשיו מתקשר, הסופי מתקשר לאינסופי, כן, לאופק האינסופי, לאופק שאיננו נגמר. זה בעצם השמיים, זאת אומרת, לא שהשמיים הם תכלת, לא עצם בתכלת, אלא שהמבט
אל האופק האינסופי, לוקח אותנו אל הכחול, כן? אל התחלת כחול זה לא משנה, כן? זה מונחים מקוריים. כחול והתחלת זה אותו דבר, אנחנו מבחינים היום, התחלת זה הבהיר, אבל זה לא כוונה של חז"ל. תחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמיים לתואר. כשעמדו זקני ישראל, משה רבינו ואהרון, נדב ואביהו, בהר סיני, וראו פני שכינה, חזו פני שכינה, אז כתוב, ויראו את אלוהי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, הלבנה שצבעה ספיר, וכעצם השמיים לתואר. מה זה עצם השמיים לתואר? השמיים בטהרתם, בעברית, בצהורי היום. הכחול הבוהק, כן? כאילו, לתואר. טהר, צהר, זה אותו דבר, כן? זה שינויי אותיות. אז זה התחלת. אז לשים פתיל תחלת על הבגד, על הציצית, ולהפוך את הבגד הפשוט, הבגד שאני לובש כל יום, הבגד הטבעי, לא כלי מיוחד, למזכיר את הקודש, זה להרחיב את הקדושה, להניח אותה בהקשר הרחב שלה, של ההוויה הכללית של האדם ישראל. לא הראש, כי זה לא התפקיד שלו. לא כמו כהן גדול, זה לא התפקיד שלו, לחשוב על הקודש, לחפר. תפקיד שלי זה למתורה, תפקיד שלו זה להיות מנדס, תפקיד שלו זה להיות נגר ושלו להיות רופא. בדרך כלל יש תפקיד אחר, אבל בעצם הווייתו, בבגד שמייצג אותו, יש אזכור של השמיים, של הקודש, של האינסוף, של האלוקי. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. כיצד? היהודי הופך על ידי לבישת ציצית לחלק מממלכת כהנים וגוי קדוש. כהן גדול עושה את זה בציץ ובתלתחלת עליו מלמעלה, שכתוב שם הוויה כל הזמן, ויהודי עושה את זה באופן הרך יותר, המרומז, המסומן, שמאפשר לו להתקשר, על ידי זה שיש לו בגד קודש, בגד כהונה, בגד כהנים, אבל זה בגד כהונה אזרחי, לא בגד כהונה של מקדש. זה ספר במדבר, לא ספר ויקרא. זה הופעת עם ישראל כעם קדוש, ממלכת כהנים וגוי קדוש. ויתם קדושים לאלוהיכם. זה ציצית. כתוב ב... התחלנו קצת מאוחר, נרשה לצלנו לאחר 5 דקות. כתוב במורה במחקות, שנה ממנו. התחלת, אינה זה למתחלת עמוד א', התחלת אינו מעכב את הלבן, והלבן אינו מעכב את התחלת. רש, ואף על גב דה מצווה לתת תחלת בית חוטין בציצית, כלומר, שיהיו שני חוטין תחלת ושני חוטין לבן, אין זה מעכב, זה את זה. בסדר, לכן, משעה שלא הייתה תחלת, בזמן שלא הייתה תחלת, אז אנחנו הולכים עם ציצית גם בלי תחלת, זה לא מעכב. תוספות מסביר, מצווה לתת בית חוטין תחלת ובית חוטין לבן בציצית. כאן מתחיל הפיצול הגדול לגבי עיצוב הציצית. לדעת רש"י ותוספות, ציצית עשויה בשוויון, שני חוטין לבן, שני חוטין תחלת. ואז כשאשר קורחים את חוטי הלבן וחוטי התחלת על הציצית, כמו שתוכלים לראות במנהג אשכנז, בטח גם פה ביניכם מסתובב, אז קורחים גם את אלה וגם את אלה לסירוגים. כבר גם את התחלת וגם את הלבן. הם עשויים בשוויון, כן, התחלת והלבן. לפני שנאמר את השיטה השנייה, שאת הרמב״ם, העיקרית השנייה, נגיד שאת הרמב״ם, נאמר שיש כאן מונח שבכלל לא מצאנו אותו בתורה, תחלת ולבן, איפה כתוב התורה לבן? תורה כתוב בגד, לא כתוב לבן, תחלת כתוב, ברור. אבל יש 2 שאלות צריך לשאול, למה 2 ולא 1? הרי כתוב פתיל תחלת, נכון? מאיפה 2? אז חכמי אשכנז, רש"י, ולתוספות וכולי מסבירים, לפי דרכם בהמשך, לא ניכנס לזה, אבל מה זה לבן? מאיפה לבן? בהמשך הסוגיות ברור, אפשר למשל לקרוא כאן, וראיתם אותו מלמד שמעכבים זה את זה, דברי רבי, אחרים אומרים אין מעכבים. רבי חולק על המשנה וסובר שמעכבים. שואלת הגמרא, מה הייתה מדי רבי? כן, מה הייתה מדי רבי? דכתיב, הכנף מן כנף, הוא כתיב פתיל תחלת. כלומר, פתיל תחלת זה פתיל תחלת, אבל מה זה לבן? לבן זה הכנף, ציצית הכנף, מן כנף. כלומר, אותו בגד שאתה לובש, הוא הציצית, ופתיל תחלת מונח עליו. כלומר, הכינוי לבן, כפי שרש"י מסביר, תוספות מסביר, והריחות וכולי, איננו אלא כינוי לצבע המצוי של בגדי הפשתן שהיו לובשים בימיהם, שפשוט היו לבנים. אבל לאמיתו של דבר, הצבע של הבגד, כן, הוא הצבע של הכנף. כמו שאמרנו קודם, שכאילו ביסוד הדברים, לא שבאופן מעשי זה לא מה שצריך לעשות את זה ככה, ביסוד הדברים בעצם הציצית מורכבת מההמשך הטבעי של הבגד,
בין אם תופרים אותו, בין אם עושים אותו, גוזרים אותו מתוך הבגד, ועליו מניחים פתיל תחלת. ואז באה השאלה, בהמשך הגמרא, אם הבגד בעצמו הוא מתחלת, מה עושים? אז חז"ל בהמשך אומרים, בית עמוד בית, כל מיני צבעונים קשרים לתחלת. תחלת אפשר לעשות כל צבע. אבל אם הבגד הוא אדום, זה יהיה ציצית אדומה. תוספות אומר בהמשך, מתאר גם שהיו, בימיהם הולכים עם ציציות אדומות, כן? וכן הלאה וכן הלאה. זה לא חובת לבן, כן? לא כתוב בתורה צבע לבן. זה צבע הבגד פלוס התחלת. אמנם, במשך השנים התקבל בישראל, אני לא מציע לחזור, בישראל של הולכים לבן, כן? שזה איזה סמל משותף. אבל יסוד הדברים הוא דווקא המשך של הבגד, נכון? שציציות שלנו לבנות, כן? בדרך כלל, כמעט כל הציציות, יש צבאיות, כן? אבל רוב הציציות הן ציציות לבנות. אבל אין הכי נעמי שציצית צבאית, שהיא ציצית ירוקה, נגיד, כן? אז עיקר הדין, היא יכולה להיות ירוקה, וזה גם יכול לפתור כמה בעיות של לכלוך. כן? שזה יתרונות שונים. אבל באמת, באמת שזה לאו דווקא לבן. עכשיו, מה כותב הרמב״ם על אותו דבר? שבתוספות זה 2-2, ואז גם הקשירה היא קשירה גם של הפוטלים, גם את הלבן וגם את התחלת. הרמב״ם אומר, זהו להבין את הנקודה, ענף שעושים על כנף הבגד ממין הבגד, בדיוק כעיקר הדין הרמב״ם מנסח, כן? תחילת הלכות ציצית. ענף ממין הבגד הוא הנקרא ציצית, לפני שהוא דומה לציצית של ראש. זה המונח ציצית, שנאמר, ויקחני בציצית ראשי. וזה הענף, הוא נקרא לבן, לא בגלל שהוא לבן, אלא מפני שאין אנו מצווים לצובעו, אלא הוא בצבע הבגד. בסדר? הגדרה פשוטה של הרמב״ם. כן? ואחר כך אומר הרמב״ם, ולוקחים חוט צמר שנצבע מעין הרקיע, הגדרה הלכתית, חוט צמר שנצבע מעין הרקיע, צבע הציצית הוא מעין הרקיע, זה ככה צריך להיות, וכורחים אותו על הענף, וחוט זה הוא הנקרא תחלת, וכו'. כלומר, בשונה מדעת מאשכנז, רש"י ותוספות, שיש שניים, וכורחים אותם בשווה, הרמב״ם מבין שהכנף, כן, הענף, לשון חכמים, זו הציצית שעשויה מהחומר של הבגד, ואותו פוטלים בפתיל אחד שהוא פתיל תחלת. וכן שיטת הרמב״ם, וכן אתם יכולים לראות מקומות אחרים, אלא שיש גם בזה שתי שיטות. יש אומרים שהכוונה חוט שלם של תחלת, אחד מתוך ארבעה, ואז יוצא בפועל שאלה שני חוטים, כן, כי אנחנו רואים, מקפלים אותם, נכון? שמונה, נכון? כשעושים בקשר, יוצאים שני חוטים, ויש אומרים שבעצם צריך להיות רק חוט אחד שפוטל, אז לוקחים חצי חוט, כן? ואז כשאנחנו מסתכלים בציצית, אנחנו רואים רק חוט אחד של תחלת, ולא שתיים. אבל העיקר שהרמב״ם מפרש כפשוטו של מקרא, ולא כפי שפרשו רש"י ותוספות, שעניין התחלת להיות פוטל את הבגד, זה המבנה. לא שיש שני חוטים ושני צבעים שמתפקדים באותו תפקיד, אלא שהבגד עצמו עשוי יוצאת ממנו ציצית, שהיא מעין משהו, כן, כנף, ענף שיוצא מתוך הבגד, והתחלת זה משהו שמונח על וקושר אותו, ומניח את סימנו של הקודש, של האינסוף, של השמיים, על הבגד של האדם. וזו משמעות הפעולה. זה משהו על משהו, זה לא שני דברים ביחד. ועכשיו יש להאריך יותר, אבל לא עכשיו, במשמעות של המבנה, גם זה שזה פוטל, זה גובל את הבגד, גם זה משמעותי. כלומר, זה הסדר. ובכן, אחרי כל זה, אנחנו יכולים להבין את קורח, ואולי יכולים להבין גם את המשמעות של הציצית, איך היא מגיעה לראיתם אותו, שכרתם את כל מצוות השם ולא תטורו וכו' וכו', ולמה היא נמצאת במקום הזה. מה קורח אומר? כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. כאילו קורח שמע את מצוות ציצית, את השיעור של מוישה רבנו, כן? אחרי שהשם אמר לו מצוות ציצית, בסוף השיעור מוישה אמר, לא רק כהן גדול קדוש, לא רק כהנים קדושים, כל עם ישראל קדושים, כן? כל עם ישראל קדושים, כמו בשיר אומרים, ישנה ארץ. נכון? יש שם איזו שורה, כן? איך... כל ישראל קדושים, נכון? כל ישראל קדושים. כל העדה, כן? הוא שמע את השיעור של משה רבנו. שאלו מישהו הרים, למה צריך ציצית? זה כהן גדול. שרבנו אמר להם, כולכם קדושים, אתם ממלכת כהנים וגוי קדוש, כמו שדיברנו לפני רגע. אז למחרת קורח אסף 250 איש, בא למשה רבנו ואמר לו, אתה אמרת אתמול שכולם קדושים, לא? אז קדימה, בוא, בפועל, כן? וזה מה שחזל בעומק, כאילו, מבטאים בהגדה שלהם,
בטלית שכולה תכלת. כן? כן, זאת אומרת, במונחים סמליים, זה הטשטוש, כן? זה ה... כאילו, מה היא? כאילו, טלית שכולה תכלת, היא לא צריכה ציצית. כלומר, שברגע שהכל תכלת, כלומר, הכל קודש, לא צריך יותר הבדלות. אין מדרגות. אבל התורה לא אמרה טלית שכולה תכלת. נכון? התורה אמרה שהבגד הוא בגד, ויש סימן של קודש, וגם במובן החברתי, יש הבדלים. לא הכל אותו דבר. ונכון, היא אמרה שכל העדה כולם קדושים, אבל זה לא אומר שאין הבדלות בתוך האדם עצמו, ובמבנים חברתיים, ויש אזור של קודש ואזור של חול. האם זה שכל הימים קדושים זה אומר שאין שבת ואין חול? האם זה שכל מעשיו של אדם קדושים זה אומר שאין מרחב של קודש ומרחב של חול? לא הבנת קורח, אבל קורח שמע את השיעור על ציצית. עכשיו, התורה מניחה את זה כאן ביחד. היא רוצה שנשמע שקורח מתכתב עם פרשת ציצית, אבל הוא טועה. כן, הוא לוקח אותה למקום לא נכון, אבל לא לגמרי טועה. זאת אומרת, יש יסוד למה שקורח אומר, בסדר? זה קורח. ועכשיו במבט יותר רחב, מה הפרשה הזאת עושה כאן? אז אמרנו לפני קורח ואמרנו אחרי המרגלים, זה כבר הסברנו. אבל במובן יותר רחב, אני חושב שצריך לקרוא את פרשת ציצית, את מצוות ציצית, את הופעת מצוות ציצית במקום הזה, כמעין חתימה לכל המהלך הראשון של התורה. אמרנו, בעצם, כל המסע הראשון, כל החלק הראשון של התורה נגמר במצוות ציצית. זו מצווה אחרונה. וקורח זה איזו השתלשלות, כאילו, כי כל העדה כולם קדושים. זה, כן, זה בזיקה למצוות ציצית, זה דיון על העניין הזה עצמו. מה זה אומר שכל העדה כולם קדושים? והנחת מצוות ציצית בסוף היא בעצם האמירה של התורה בספר במדבר. יצאנו מגבולות הקודש, מגבולות החברה והחול, יצאנו מזה שרק הכהנים עובדי השם, זה שעם ישראל כולו, ממלכת כהנים וגוי קדוש, עובדי השם, ומצוות ציצית היא הביטוי הכללי של החובה של כל יהודי לחיות בתודעת ממלכת כהנים וגוי קדוש, בתודעת עומד לפני השם באופן תמידי, ולכן ראוי שמצוות ציצית תהיה חותמת לכל מצוות התורה, ולשונה אומרת את זה. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ולא תטור, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי. היינו סיכום לכל התורה כולה. זה באמת מה שציצית עושה. וכל מה שאחר כך הוא כאילו רק איזה סיבות נוספות. כלומר, יש מסע שני, לא היה מתוכנן מסע שני. כן, הדור השני, 38 שנה, תוצאה של החץ. בעצם המהלך הראשון של התורה נגמר כאן. וצריך להבין את כל המצוות שיבואו אחר כך, בהקשר נוסף. כמובן, ספר דברים וסיפור אחר, זה משה רבנו, כן, ב-40 שנה, אבל יש עוד מצוות בודדות בחלק השני של ספר במדבר. ולכן מצוות ציצית נמצאת כאן. אני מבין שזה מה שהתורה אומרת, וראיתם אותו ושכרתם את כל מצוות השם, במובן כפול. אחד, פתיל התכלת על הבגד, זיכרון לכל יהודי לחיות כל הזמן מול השם, מול האינסוף, מול הרקיע. לזכור כל הזמן את השמיים. לזכור כל הזמן שאני כאן ועכשיו, בעסקיי, בתאוותיי, בצרכיי, וכו' וכו', אבל כל הזמן לפני השם. ואיפה זה בא לידי ביטוי? לא בראש, בתפקיד, זה לא תפקיד, זה לא פונקציה, אלא בבגד, במי שאתה, בזהות שלך. כן? זה ציצית אומרת. ושתיים, היא אומרת לכל יהודי שהוא חלק מממלכת כהנים וגוי קדוש, אתה לובש ציצית, אתה חלק מממלכת כהנים וגוי קדוש. ואם ככה, וראיתם אותו, וסחרתם את כל מצוות השם וכו', אתה לא יכול להתנער מהזהות שלך, מהמה שאתה, מהעצם שלך. זה אתה. זאת ההגדרה שלך, כן? זה היהודי. וזאת התנופה האדירה שהתורה נותנת לקיום של כל אזרח מישראל, כאילו הדמוקרטיזציה, כן? הרחבה של היות כל אדם מישראל עומד לפני השם, כהן, משרת, חי עם השמיים, כל רגע ורגע. זו מצווה ציצית. לכן המיקום שלה כאן, לכן הוא כל כך משמעותי. לכן ההעלאה של הקול של קורח, אם זה שקורח חוטא וטועה וכו' וכו', היא העלאה משמעותית, כי קורח כן תופס איזה נקודת עומק. כן, אמיתית שקיימת בתורה, וכפי שאומרים הצדיקים, כן, שלא יכול להיות שהתורה הייתה מספרת את כל הסיפור של קורח, אם קורח היה רק שקרן ועבריין. אין דבר כזה. כן, קורח היה די עם השגות, כן, היה אדם ששאף לקדושה, הוא טעה, הוא גרם גם נזק. אבל הוא אמר דבר אמת. כן, זה הסיפור. את שואל הפסוק האחרון, מאותו טעם שאמרנו. כלומר, כיוון שפרשת ציצית מופיעה לא רק כפרט של מצווה, כן? כאיזו מצוות עשה מסוימת, אלא כמצווה שמגדירה על ידי הבגד את הזהות, את התודעה היהודית הכללית, ומתוך כך מסכמת את כל מצוות השם, היא מחזירה אותנו לאנוכי השם אלוקיך.
היא במובן מסוים מסגרת של עשרת הדיברות, כאילו שהדיבור הראשון. כאילו הקדוש ברוך הוא התחיל להגיד אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, וסיים בפרשת ציצית. ולכן כל בוקר וכל ערב אנחנו כאילו חותמים יחד עם השם, במצווה ציצית שמסיימת, כן? זיכרון יציאת מצרים זה ממש זיכרון הברית עם השם, במובן הכי כולל.